שלום לכולם, מה העניינים? כפי שאתם רואים מאחוריי, מלא אריזות, מלא קרטונים, מלא דברים. ניחשתם נכון, אנחנו עוברים דירה, ואני חייב לומר שזה הסיוט הכי גדול שלי בחיים. הקטע של לארוז דברים, גם שאני צריך לנסוע לטיול, אז לארוז את המזוודה. אז פתח שלארוז בית בשבילי זה באמת חוויה לא פשוטה, אבל נתגבר על זה ונעבור דירה. המעבר הוא לא כל כך קשה, אנחנו עוברים לשכנים שלנו ממש לא רחוק, באותו רחוב. שכנים שלנו עוברים לצפון הארץ, אז נאחל להם בהצלחה. למה אנחנו עוברים דירה? אתם שואלים את עצמכם. אז אנחנו גרים בדירה מאוד מאוד קטנה, 3 נפשות, אלזה, אני וכלבה שלנו שאתם מכירים בלהה. וזה קצת צפוף, קצת קטן, אז אנחנו עוברים לדירה קצת יותר גדולה, והיא גם במצב קצת יותר טוב, קצת יותר משופצת מהדירה שלנו שהיא מאוד ישנה. אז אנחנו מקווים שיהיה לנו מעבר מוצלח ולא קשה. תצטרפו אלינו לאריזות ולמעבר שלנו. כשאנחנו אורזים את הדירה, אנחנו צריכים את זה. זה נקרא ביחיד קרטון וברבים קרטונים. זה מצרך שתמיד כשאנשים עוברים דירה, אפשר לראות בכל הקבוצות פייסבוק של השכונה, איפה משיגים קרטונים, למי יש קרטונים, אני צריך לעבור. בדרך כלל אפשר למצוא אותם בסופרמרקטים או באזור של המחזור של הקרטונים. כפי שאתם רואים מאחוריי, אנחנו מתחילים למיין את הדברים. יש לנו קרטונים ספרים, קרטונים ציוד משרדי. זו גם הזדמנות טובה למיין את הדברים, לראות מה אתה צריך ומה אפשר לזרוק, מה אפשר אולי לתת למישהו אחר, אם זה משהו שכבר לא השתמשנו בו הרבה זמן. אם למשל יש ספר שכבר קראנו, אז אפשר לתת אותו למישהו אחר. כשמבצעים את מטלות הבית השונות, כמו שטיפת רצפה, סידור הבית, ובטח שמעבר דירה, שכפי שאמרתי לכם, זה לא דבר פשוט בשבילי, מה שהופך את זה להרבה יותר נסבל, זה כמובן לשים מוזיקה ברקע. אז בואו נשים לכם איזה שיר שאנחנו אוהבים בזמן האחרון, ואחר כך גם תוכלו להקשיב לו בעצמכם. מועדון הקצב של אביהו פנחסוב, ליטל. התקדמנו לא רע עם העבודה, פינינו כבר את הארון, את כל הבגדים, את כל המשרד. יש לנו עוד את המטבח, כל מה שבחוץ, מקרר. כן, לא סיימנו בכלל. לא סיימנו, אבל התקדמנו לא רע, אז לקחנו הפסקה קצרה לקפה קר. כן. שאלזה הכינה. זה בא בטוב עכשיו. כן, עם החום בחוץ. ממש נחמד. כן, בא בטוב, זה כמו להגיד על משהו שזה ממש מתאים עכשיו. אז שזה בדיוק הרגע המתאים, אז אפשר להגיד על הקפה, זה בא בטוב. כן, זה בול. או זה בול. זה בול. זה בול, גם טוב. יאללה, אז נסיים את הקפה ונמשיך. כן. היי, השעה כמעט 8 והמובילים מגיעים עוד מעט. המובילים זה אלה שבאים לקחת את כל הארגזים וכל הרהיטים ושהולכים להעביר אותם לדירה החדשה. אז בדרך כלל כשעוברים דירה, המובילים באים עם מסעית כדי לשים את כל הדברים. אבל עכשיו, בגלל שזה כל כך קרוב, אני לא חושבת שהם יגיעו עם מסעית. אני בטוחה שאתם רוצים לראות את הדירה החדשה, שאתם מחכים
לראות אותה, אז בואו נלך עכשיו לפני שהמובילים מגיעים, שאני אראה לכם את הדירה הריקה. יאללה, בואו. אז הנה הדירה הריקה, ככה זה נראה. אז יש פה את המטבח, ופה יש את הסלון, פה יש לנו את השירותים ומקלחת, שם יש לנו את החדר שינה, איפה ששמים את המיטה, ופה יש גינה, שזה ממש כיף. גינה ככה, גינה גדולה גם, אז יש מלא מקום. אז הנה הדירה הריקה, כמו שאתם רואים זה הרבה יותר גדול מהדירה שלנו. אז פה בעצם יש לנו 2 חדרים. בעצם בדירה שלנו יש חדר אחד, זה דירת חדר, סטודיו, דירת חדר. ופה יש לנו 2 חדרים, אז חדר אחד, 2 חדרים, סלון פלוס חדר שינה. אז זהו, אנחנו ממש מתרגשים וממש שמחים. יש לנו מקום, אפשר לרקוד ככה. ובאמת, זה ממש מרגש. המובילים מגיעים, אז יאללה, בוא נלך. שלב ראשון, בשעה טובה מאחורינו, בואו תראו. המובילים סיימו להוביל פה את כל הדברים. יש לנו עוד מלא עבודה לסדר. אבל בינתיים אנחנו מתים מרעב, וכפי שאתם מבינים עדיין אי אפשר לבשל כי הכל פה בבלגן. אז נצא פה למרכז, ניקח איזה פלאפל לצהריים, ונמשיך את הסידורים אחר כך. קצת חריף, חומוס, בלי חומוס, קצת חריף, כל הסלטים. ואמבה, חינם, בלי חומוס. חברים, התעוררנו הרגע משנת, היינו מאוד עייפים, היינו גמורים מעייפות, היינו גמורים אחרי המעבר דירה. השעה עכשיו, חכו רגע, 4:59, אז אוטוטו 5. נמשיך בסידורים, נתחיל לארגן את הדברים, לסדר את הדברים, נפחוק את הארגזים. יש לנו פה ארון ענק בחדר, יש לנו ארון ענק בחדר, אז נתחיל לסדר את הבגדים ואת כל הדברים בארון. וזהו, אז נסיים את הוולוג פה. אנחנו מקווים שנהניתם מהסרטון, שלמדתם מילים חדשות. תגידו לנו בתגובות איזו מילים למדתם מהסרטון הזה, ותספרו לנו האם עברתם דירה לא מזמן, איך היה, תספרו לנו הכל בתגובות, נשמח לקרוא אתכם, ואם יש לכם שאלות נשמח גם לענות על השאלות שלכם. אם אהבתם את הסרטון אל תשכחו ללחוץ על הלייק, להירשם לערוץ ולשתף את הסרטון עם חברים שגם לומדים עברית, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.